שלום לכולם, ברוכים הבאים לשיעור. השיעור הזה יעסוק בנגזרת, כאשר אנחנו הולכים לגזור את הפונקציה y שווה 1 חלקי x. אז כמו שלימדו אותנו בתיכון, כאשר אנחנו רואים פונקציה מהצורה הזאת, אז באופן אוטומטי הנוסחה שנתנו לנו זה שנגזרת y tag שווה למינוס 1 חלקי x בריבוע. עכשיו אני רוצה להראות לכם איך הגיעו לנוסחה הזאת. אז נתחיל מזה שאמרנו שההגדרה שנגזרת זה הגבול כאשר דלתה x שואף ל-0 של הביטוי f של x0 פלוס דלתה x מינוס f של x0 כל זה חלקי דלתה x. אז בואו נשחק עם ההגדרה הזאת ונראה איך אנחנו מגיעים מכאן לכאן. אז קודם כל נשים לב שהפונקציה שלנו, ה-y, זה 1 חלקי x. אז אנחנו נרשום את הגבול. אני מזכיר, כאן זה שואף ל-0 כמובן, אני מזכיר שהדבר הזה זאת ההגדרה שנגזרת. אוקיי? לכן אנחנו ניקח את ההגדרה הזאת ואנחנו ניישם אותה על הפונקציה הזאת, ניישם אותה על y שווה 1 חלקי x. אז קודם כל אומרים לנו ככה, הגבול כאשר דלתה x שואף ל-0, של הפונקציה כאשר במקום x אני רושם x0 ועוד דלתה x, אז הפונקציה שלנו היא y, ש-y שווה 1 חלקי x, אז במקום x אני צריך לרשום x0 פלוס דלתה x, כי זה מה שהלכתי ב-x, פחות הפונקציה ב-x שווה 0, זאת אומרת שבמקום x אני מציב את x0. כל זה לחלק לדלתה x. עכשיו אני אעשה שני דברים. קודם כל אני מוציא את dx להיות בכפל. אוקיי, אני ממשיך כאן. אז יש לי הגבול כאשר דלתה x שואף ל-0 של במקום להגיד כל הביטוי הזה חלקי דלתה x, אני יכול להגיד 1 חלקי דלתה x כפול הביטוי הזה, זה היה אותו דבר. כפול 1 חלקי x0 ועוד דלתה x מינוס 1 חלקי x0. אני אמשיך ואני אעשה גורם משותף, אני אעשה מכנה משותף, כשהמכנה המשותף כאן זה x0 כפול x0 ועוד דלתה x, זה המכנה משותף, אז יש לי לין של דלתה x שואף ל-0 של 1 חלקי דלתה x כפול, כשאני עושה מכנה משותף, אז יש לי כאן x0 מינוס x0 ועוד דלתה x חלקי x0 כפול x0 ועוד דלתה x. אני אפתח את הסוגריים כאן, יש לי לין של דלתה x שואף ל-0 של 1 חלקי דלתה x כפול, וכשאני פותח את הסוגריים, x0 ומינוס x0 מתבטלים לי, ובמונה יש לי מינוס דלתה x חלקי x0 כפול x0 ועוד דלתה x. שימו לב שמינוס דלתה x, שדלתה x במונה ודלתה x כאן במכנה מתבטלים, לכן הדבר הזה שווה לגבול כאשר דלתה x שואף ל-0, נשאר לי מינוס במכנה, מינוס במונה מינוס 1, נשאר לי דלתה x ודלתה x מתבטלים, ומה שנשאר לי זה המכנה עם x0 כפול x0 ועוד דלתה x, וכאשר דלתה x שואף ל-0, הביטוי הזה, דלתה x הזה, הוא שואף ל-0, ולכן מה שאני אשאר זה יהיה מינוס 1 חלקי x0 כפול x0 זה x0 בריבוע. לכן, הנגזרת בסופו של דבר
f tag x שווה למינוס 1 חלקי x 0 בריבוע. שימו לב, זה בדיוק מה שרשום לנו כאן. כשיש לי פונקציה y שווה 1 חלקי x, הנגזרת של ה-y tag שווה מינוס 1 חלקי x בריבוע. זה בדיוק מה שקיבלנו כאן. f tag של x, במקרה שלנו x 0, זה מינוס 1 חלקי x 0 בריבוע. אוקיי? ברגע שתגידו לי מה ה-x שלנו, מה x0, אנחנו נציב אותו כאן ואנחנו נקבל את הנגזרת. אוקיי, אז ככה בעצם, אחרי שלקחו את ההגדרה של נגזרת, הציבו את הפונקציה, הציבו y שווה 1 חלקי x בהגדרה של הנגזרת, והגיעו לזה שהנגזרת עצמה של הפונקציה הזאת זה מינוס 1 חלקי x בריבוע. אז עד כאן לגבי השיעור שלנו, ולהתראות בשיעור הבא. Bye.